כן. לא משנה לי איזה רגל, רגל קדימה, כן. אחורה, הרי אני מעביר את המשקל כל פעם קדימה. ואני שמה את הידיים ב-45 מעלות, אתם רוצות להיות ממולי אולי? לא, לא. זה לא נראה את זה. תראו. רגע, אולי צריך, שנייה, רגע, שנייה. רואים את החצים? כן. הידיים לוחצות בחלק הזה, לוחצות ב-45 מעלות אחד כלפי השני, ואחרי שזה לחוץ, הגוף מוריד אותי למטה עד שהאצבע הקטנה שלי נוגעת. אז אני יודעת שהגיע הזמן להעמיד את זה, כאן זה ישר מהשולחן, את רואה? אז אני יודעת שעשיתי נכון, חוזר חלילה, אני שם את הידיים בצדים, לוחצת את זה אחד לשני, את רואה את הלחץ? כן. אחרי שיש לחץ, הגוף מוריד אותי עד שהאצבע הקטנה נוגעת, ושוב פעם אני מרימה, מניחה, ועוד הפעם. לוחצת, יורדת, מעמידה. לוחצת, יורדת, מעמידה. עכשיו בואי תראי שאני סוגרת את זה. כן. יד ימין מונחת פה. את רואה שיש לי פה פינה, כן. ממש מניחה את זה פה על הפינה, יד שמאל מלמעלה, ואני לוחצת למטה ואליי, ואני מגלגלת עד שאני מסיימת את הספירלה, כשיש לי ספירלה, מרימה וזורקת, כל פעם מרימה מסובבת זורקת, כל פעם מכיוון אחר אני מתיחה את זה על הכבס, אחרי שסיימתי היקף שלם ודחסתי את החומר מכל הכיוונים, אני נותנת גם פה מכות וגם פה מכות, לא רק להשטיח, אלא גם קצת לכבש את זה. אז אני נותנת 2-3 מכות מפה, הנמחתי את זה, יופי. אני עושה אותו דבר מהצד השני, ואז שיש לי מין דבר כזה, מחזיקה את זה ביד שמאל, את רואה פה את הפינה, היד נותנת 2 כפות על הפינה, הגלתי אותה, אני מסובבת. 2 כפות, מסובבת. 2 כפות, מסובבת. 2 כפות, סיימתי לעגל את זה, הופכת, עושה אותו דבר בצד השני. ובאופן כללי, קצת מכדררת את זה, שיהיה לי כדור יפה מכל הכיוונים, גם אם זה ייקח עוד 5 שניות. ושמה את זה בקערה, ומתחילה לגשת לגוש הבא. כדור, נותנת לו כמה מכות, כדי שהוא יהיה עגול ויפה. לוקחת את הכדור. עם על פלסטיק יבש עם יד יבשה, אני נותנת קצת לחץ בצורה מעוגלת, אני רוצה לוודא שזה יהיה ממש מוחלק. ודופקת אותו על הפלסטיק. אם בטעות זה יצא לי עקום, אני לא אלחץ ואני אדחף, כי אני לא רוצה להכניס בעוד אוויר, אני רק אדחף את זה טיפה, בלי להכניס את האצבעות. יד עגולה לא שטוחה, נותנת כמה כפות חזקות, כי אני רוצה שזה ידבק טוב לפלסטיק שלא יזוז. אחרי שעשיתי את זה, איפה הספוק שלי? אני מרטיבה את החומר. מעבר לזה, אני רוצה שתשימו לב שנורא חשוב במרכוז להתקרב גם עם הכיסא וגם עם הרגליים לפלסטיק, רגל הלבנה, רגל על הפדל, ואני צריכה למצוא את האגן. יש לנו פה את העצם, משמאל העצם, בין הפופיק לעצם, יש לנו שקע קטן בגוף, אני שמה את הצ'ופצ'יק בתוך השקע, והטוסיק הזה מורם באוויר. זה שוכב על הכיסא, זה מורם באוויר. חוץ מהתנועה המצחיקה הזאת מהאגן, אני מביאה את כל המשקל של הכתפיים שלי, מעל החמר, ואז היד שלי מקבלת מין צורה כזאת עם מצחיקה של 90 מעלות, של פינה. אני מסובבת את הגלגל מהר, עד הסוף. כל הכוח של הגוף שלי בא מפה, אז היד, החלק הזה חייב ללחוץ פה. אם הוא לחץ מפה, עבוד לי, זה לא יצליח. אני צריכה לבוא מפה, ועם כל המשקע של הגוף והאגן, להישען על החמר. חמר עם בועות, אני מבקשת. אוקיי. אתם שמות לב שהחומר, היד, עובדת רק על המקטע הזה ולא על החלק העליון, לכן אני מוסיפה את יד ימין לחבילה. אני לוקחת את יד ימין, שמה את האצבע הקטנה בדיוק פה באמצע, סוגרת עם האגודל, יד שמאל דוחפת לכיוון קערת המים, בזמן שיד ימין דוחפת לחתיכת חמר הזו. זה דוחף מפה וזה דוחף מפה, אני בעצם מחבקת את החומר מכל הכיוונים. שימו לב שמרפק הזה פה יושב על הרגל, האצבע הקטנה, התפקיד שלה לחוץ למטה כדי שהחומר לא יברח לי. אז אני בקרמבו, שמאלה לכיוון קערת המים, ימינה הצידה, האצבע הקטנה פה למטה. שימו לב שגם פה זה צמוד פה לפלסטיק. אוקיי, אחרי שיש לי את הקרמבו, אני מוודא שהחלק הזה הוא לא שטוח, הוא עגול. אם אני רוצה להיות בטוחה, כשאני מסיימת, אני מרימה קצת את יד ימין באוויר ופנימה, וזה מעגל לי את הגוש, okay. ואז אני יכולה להתקדם קדימה להרמה הראשונה. מה שמשתנה בהרמה הראשונה זה רק היד הזאת. המהירות נשארת אותה מהירות, התנועה נשארת אותה תנוחה, והאגן מורם. אני לוקחת את יד ימין, שמה 4 אצבעות בדיוק ממול החלק הזה של שמאל. עכשיו תראו, אני מקצינה את זה, אני עובדת רק עם האצבע הקטנה ועם החלק הזה, אני לוחצת למטה למטה ופנימה פנימה.
מה שעשיתי בשלב ראשון זה רק עשיתי מין צורה של פטריה. אספתי את כל החמר בקרקעית. אני שמה מים לפני שאני ממשיכה הלאה, ואני חוזרת לאותה תנוחה. הגן זה בדיוק פה, ארבע אצבעות מול החלק הזה. במקום האצבע הקטנה אני לוחצת עכשיו באמצע. אני לוחצת, אתם רואים מה קרה לחמר? הוא התחיל להתרומם כלפי מעלה. אם אני אשאר בנקודה הזו בלי לזוז, זה יתנתק לי לשני חלקים שונים. אז מה אני עושה? ברגע שאני לוחצת ואני רואה שהחומר עולה, אני עולה יחד איתו. עולה, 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 ולקראת הסוף אני סוגרת. סליחה רגע, אני אנסה להיפטר מהבועה, בסדר? זה יותר מהר. אני לוחצת קצת למטה בפנימה, שמה מים. לוחצת באמצע, החומר עולה, אין לו לאן ללכת, אז הוא עולה, וככל שאני עולה, אני מצמצמת את הרווח בין החלק הזה לבין האצבע הזאת, כי אני רוצה לעשות שפיץ. ואז אני עוזבת. כשאני רוצה להוריד, אני שמה מים, מרבק באגן, אגן מורה מיד מעל החימר, אני סוגרת פה, ועם החלק הזה אני משענת על החומר לכיוון חתיכת חימר הזו, הצידה, וכשהוא התנמך, היד הזו יורדת למפגש עם... לא? אוקיי. אחרי שעשיתי הרמה והורדה פעמיים, אני נשארת באותו מקום בלי לזוז כמה סיבובים, עד שאני מרגישה שהחימר בשליטתי, ואז אני עוזבת אותו לאט לאט לאט. מה זה בשליטתי? שהוא באמצע והוא לא רוקד. איך אפשר לדעת? עוצמים את העיניים, שמים את היד על החימר, ואם היד לא קופצת, החומר רגוע, כמו עכשיו הוא רגוע. אז אני יכולה להתקדם הלאה. מורידה מהירות, משנה תנוחה, לא צריכה לטוב את האגן, שמה שני מרפקים על, על הרגליים, והפעם אני מסובבת הרבה יותר לאט. אני קוראת לזה מהירות אמצע, לא מהר מדי ולא לאט מדי. היד פה מחבקת, כל האצבעות מחבקות, אגודל בזווית כזו, ישרה, ואני מתחילה עם שתי אלה ללחוץ אותו כלפי מטה. קצת אחרי שאני אתחיל, אני ארגיש שקצת יבש לי פה, אני אשים לי מעט מים. אני ממשיכה לקדוח בלחץ אלכסוני. מה זה אומר? זה אומר שאני לא זזה מהמרכז, המרכז נשאר קודקוד סגור, אבל כל האגודל, תוך כדי שאני קודחת, אני עושה לחץ לכיוון הגוף שלי, ככה שהאגודל משתתף, משתתף יותר ויותר ויותר. אתם רואים? אני פתחת לי מעין קערה קונית שהאמצע שלה סגור. ברגע שאני מרגישה שהגיע הזמן לבדוק, אני עוצרת את האובניים, לוקחת את המחט, מחזיקה כמו עט, נועצת את זה במרכז, וכשזה נעוץ, האצבע המרכזית יורדת עד למפגש עם החימר, ואני מרימה את כל החבילה הזו באוויר. זה מה שיש לי בקרקעית, אני תמיד מעדיפה שיהיה לי טיפה יותר מסנטימטר, ככה. אבל אם יש סנטימטר, זה גם עובד. עכשיו, אתם בסדר עם הוידאו? הכל עובד? מצוין, כן. עכשיו, אני חוזרת לסיבוב המהירות אמצע. אנחנו צריכות לסיים בנות, בסדר? אני חוזרת למהירות אמצע. קודם אני סובב את האובניים תמיד, ורק אחר כך אני אשים את הידיים. יד שמאל חוזרת לאותה תנוחה מחבקת, אבל הפעם, במקום להיות ישרה, היא שבורה, ובמקום לגעת עם כל האגודל, אני נוגעת רק עם הקצה של הציפורן פה באמצע. אני לוחצת, וכשזה לחוץ, אני משאירה את אותו לחץ, ואני גוררת, מושכת אליי את הקרקעית. כל הזמן אני נוסעת אליי, לכיוון הגוף שלי, שומרת על אותו לחץ ונוסעת. אני מרגישה שהאצבע שבחוץ נכנסה לנישה, לכן אני מרפה במגע של שיאצו לאט לאט. האצבע שלי נכנסה פה למין כניסה פנימה, אתם רואים אותה, נכון? זה די ברור. ראיתם? כן, כן. נכנס לכניסה, אז אני הפסקתי למשוך ועזבתי לאט לאט. עכשיו, אני רוצה לפלס את הקרקעית, אתם רואים שהיא לא כל כך ישרה? תראו, כן. רואים? כן. לא ישרה? אני מסובבת טיפה יותר מהר, שמה שלוש קריות על שלוש קריות, קצת לוחצת וזזה הצידה, עושה נישה, נכנסת יותר ממה שמותר, וחוזרת בחזרה לאמצע. אם אתם מרגישים שיבש, תוסיפו מים. אני עושה את זה פעמיים שלוש, נוסעת, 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 כבר עשיתי את הנישה, אני לא צריכה לעשות אותה שוב, נשארת קצת, חוזרת למרכז. נוסעת, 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 מעביר החומר ממקום למקום, וחוזרת למרכז. ברגע שסיימתי את זה, אני מורידה את המהירות שוב פעם, המהירות אמצע, והפעם, זה חיזוק שפה, והפעם אני אעשה הרמה ראשונה עם הספוג. מחזיקה ארבע אצבעות ואגודל את הספוג. אני, אחרי שסיימתי לעשות מסאז' ולעשות חיזוק שפה, אני מורידה את המהירות למהירות אמצע מחדש, מחזיקה את הספוג ארבע אצבעות ואגודל, ככה שהחלק הזה פנוי, ואני שמה אותו בשעה ארבע. שמה את האגודל הזה בפלסטיק, אבל צמוד לספוג ולחומר, ושתי אצבעות אמצעיות נמצאות ממול לספוג, אתם רואות? בשעה 4.
הספוג מתחיל, זה לא לוחץ, הספוג לוחץ, הוא לוחץ פנימה, וברגע שהוא עולה למעלה באוויר, האצבעות שבפנים עושות קונטרה קטן אל הספוג ועולות ביחד איתו. הספוג נותן את כל הכוח, כי אני רוצה שיהיה לי... יכולה לשאיר את זה ככה. אני רוצה בעצם, ברמה הראשונית הזאת, אני רוצה שיהיו כמה דברים. אני רוצה שזה יהיה קוני, לכן זה נותן את כל הכוח. אם זה ייתן את הכוח, יפתח לקערה. אז הוא חלש מאוד, זה חזק. הוא לחץ פנימה, אני גם רוצה שיהיה לי קונוס, אני גם רוצה שהדופן תהיה עבה, ואני גם רוצה שהדופן שלי תהיה אחידה באובי שלה. אחרי שעשיתי אחד כזה, אני מלטפת מלמטה עד למעלה, אני מרגישה האם הדופן אחידה במקרה הזה כאן יותר רבה, אז אני אעשה עוד הרמה. אני אלחץ עם הספוג פנימה ואני אעלה למעלה ופנימה, והאצבע שבפנים תעקוב ותיתן לי קונטרה, ואני מגיעה עד למעלה, אני מרפא. אתם רואים שאני הרפאתי, אני נשארתי עבה. אני עושה חיזוק שפה. לוקחת את הספוג, בנקודה אחת אני לוחצת, מרטיבה את כל הדופן, ואז אני מתחילה לעשות הרמה עם האצבעות. בשעה 4, ואם קשה לכם להגיע ל-4, קחו עוד אחורה עם הכיסא, אני לוקחת את שתי האצבעות האמצעיות, מחברת את האגודה ושמה אותם בפלסטיק ובחומר בזווית של 45 מעלות. אני ברגע שהיא לוחצת למטה, היא ממתינה, אני מכניסה את שתי האצבעות האמצעיות כרגע לבפנים, אצבע אמצעית מול אצבע אמצעית בדיוק, מקבילות, האצבע הזו מחכה בזמן שהאצבע הזו מוציאה בטן. שימו לב, האצבע שבפנים יוצאת החוצה, חוצה, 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 חוצה. חוצה, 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 הוציאה בטן. כשיש לי בטן, אני שימה עם, האצבע שמתחת לבטן, יש לי אצבע מתחת לבטן, יש לי אצבע בתוך הבטן, ושתי האצבעות לוחצות, אחת לשנייה ועולות. האצבע הזו מרימה את הבטן בעצם למעלה. שימו לב, האצבע שבחוץ מרימה, רגע, חסר לי מים. האצבע שבחוץ מרימה את הבטן למעלה, והאצבע שבפנים נותנת לקונטרה. אני עולה עד למעלה, ואני עושה חיזוק שפה כשאני מגיעה. בואו נעשה את זה שוב, אני ארטיב שם, לוחץ למטה לפלסטיק ולחומר, האצבע שבפנים מוציאה בטן החוצה, האצבע שבחוץ אוספת את הבטן, כששתי האצבעות, האצבע שבפנים והאצבע שבחוץ, לחוצות אחת מול השנייה, עד למעלה. כשאני מגיעה למעלה, אני עוזבת מאוד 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 לאט, ואני עושה חיזוק שפה. יש? יש. אוקיי, בואו נעשה פעולות סיום. אני עושה את הסידור. הסידור, אני אראה לכם את התנוחה פשוט. היד הזאת, האצבעות האלה מקופלות, זאת ישרה, היא נוגעת גם בקרקעית, היא נוגעת גם בקרקעית וגם בדופן. בדיוק ממול, כל האצבעות מתכופפות כמו מסרק. ואני בעצם שני גודלים, ואני בעצם מעבירה את החומר, כשהן לוחצות אחת כלפי השנייה, אני מעבירה את החומר בין שתיהן. ברגע שאני מסיימת את הסידור שלי, בעיקרון אני יכולה גם לתת צורה, אני יכולה למשל לנפח את הכלי שלי, אני רוצה כוס עגולה, אני מנפחת את זה. אוקיי, עכשיו אני רוצה לעשות פעולות סיום, אז אני אקח את הספוג או מקל הספוג ואני אוציא את כל המים מבפנים, אסור להשאיר אפילו טיפה אחת. ברגע שסיימתי לנקות את הבפנים, אני עושה חיזוק שפה עם הספוג כרגע בשביל ההתחלה, בהמשך אני אראה לכם עוד אופציות, אבל זה חשוב שיהיה עגול ונחמד, מוציאה עם הספוג את המים מבחוץ, ואני לוקחת את הרצחן שלי, האדום, שתכף אנחנו נמצא אותה, אולי אני נמצא פה, ואני מחזיקה אותו ככה, היא עצמה מחזיקה את יד ימין, ואני לוחצת קצת למטה, 45 מעלות. אתם רואים שאני עושה הפסקות כדי שהחתיכה לא תדבק לי לכוס. ברגע שסיימתי, אני עוצרת את הגלגל, ואני יכולה להעביר את החוט שלי. בכלים צרים כאלה אין צורך לעשות את זה בסיבוב של הגלגל. כשנגיע לכלים רחבים כמו צלחת או גדירה, צריך לעשות את זה בסיבוב. אני עושה סיבוב אחד על האצבעות, וכשהחוט מתוח, אני מצמידה אותו לפלסטיק ונוסעת עד אליי בדיוק. אבל לא אוסיף את הפייה למעלה. עשיתי. הראיתי לכם. עם החוט? את הפייה אני צריכה לעשות עם החוט? לא תמיד, אוקיי. אם הצפה לא ישרה, אני אפלס אותה. כדי שיהיה לי קל, בצד השני להפוך. נכון. זהו, אני יכולה לעזר בזה, בשביל להרים את זה, וזהו. בסדר? יש, בראבו.